מאז שמור שלי נפחה להיות אימא, החליטה שכל חג היא מביאה לי זר פרחים. וואי. פעם מציצים, שתילים, פרחים, ואז זאת עם פרחים. המון פרחים. בקיצור, טוב שלא הביאה לי את הגינה. מור, הפעם הייתי מעדיפה מתנה שתחמם לב של אימא אחרת. בעבור עשרות אלפי משפחות, המתנה הכי טובה לחג היא ארוחה. במקום לקנות מתנה לחג שאף אחד לא צריך, תורמים ארוחה למי שצריך אותה באמת. ייכנסו לאתר לתת, או חייגו, כוכבית 6833.